העיר העתיקה בירושלים עירכה ביום רביעי אירוע מבית יוצרו של איש התקשורת האמריקאי גלן בק. מאות אורחים מארצות הברית, חברי כנסת מהימין וראש העיר ניר ברקת באו לתת כבוד לאדם שבין שלל אמירותיו הפרובוקטיביות טוען ש10% מהמוסלמים הם טרוריסטים ושלישראל אסור לעולם לוותר על הגדה המערבית. Israel is here because the God of Abraham keeps his covenants. בעוד למרגלות הר הבית, בק מטיף להמונים, מחוץ לחומות העיר נערכה הפגנת נגד. אוהבים את ישראל, קיצונים לא נקבל. העם דורש סוף לגזענות. ישראלים ואמריקאים, חילונים ודתיים, שהשתתפו בהפגנה, טענו שקיום האירוע של בק במזרח ירושלים, מספר שבועות בלבד לפני הצהרת העצמאות המתוכננת של הפלסטינים, מהווה התגרות מכוונת שנועדה לחמם את השטח. I think by holding a rally and specifically by holding it here, he's stoking greater hatred, he's encouraging more fear, and he's making more problems for the US, for Israel, for the whole Middle East, for the whole world, and I think it's really dangerous. 1-2-1-2, שתי בירות בירושלים. 1-2-1-2, שתי בירות בירושלים. He's talked about the future of Israel as if it's something that is totally owned by evangelical Christians. And this part of the world and the world in general does not need more fanatics, more fear, more violence. And the things that he says really encourages people to fear each other more and to hate each other more. להרבה מכם זה אולי נראה מוזר, למה בעצם אנחנו מתנגדים לגלן בק, הוא כביכול אוהב ישראל, בא לחבק אותנו, בא לתמוך בנו, אבל זה לא המצב. גלן בק לא תומך בישראל, הוא תומך באינטרסים שלו. הוא מעוניין להמשיך ולחרחר ריב בישראל כולה ובעיקר בירושלים. גלן בק עושה לנו רק נזק. יש לו סדר יום דתי, נוצרי, שהוא מאמין שצריך להיות פה מלחמת גוג ומגוג על מנת לאפשר לישו לחזור בפעם השנייה. ישו גם סדר יום מאוד אנטי-מוסלמי. אנחנו חיים פה בין המוסלמים ואנחנו צריכים ללמוד לחיות איתם. יש יותר מדי אמריקאים ימנים קיצוניים שבוחשים פה ורוצים שאנחנו נלחם עד טיפה דמנו האחרונה את המלחמה שלהם, ולזה אסור לנו להסכים. גם אם הם חברים של ביבי, גם אם הם חושבים שהם חברים של ישראל, הם לא ממש חברים של ישראל. בחסות ישראלית, גלן בק הפיץ את משנתו גם בארץ הקודש. בספטמבר, בק יחנוך את ערוץ הטלוויזיה החדש שלו, בזמן שאנחנו כנראה נתמודד עם ההשלכות.